החתן עומד במתח, מסדר את העניבה, יום גדול עומד בפתח, השמחה כבר בסביבה. עוד מעט יתחיל הטקס, הקרובים מהודרים, החותנת מחלקת הוראות למלצרים. במסעדת לוציאנו, קישוטים על התקרה, העופות בפרמיז'אנו, הפרוות בהסחרה. פה ושם שותים כפיים, מבסוטים ונהנים, זהו רגע שכולם שם מחכים לו זה שנים. ובתוך חדרה הכלה סגורה, בראי מתבוננת, ובלב רוטט היא לא רוצה לצאת, והתזמורת מנגנת. סבא פרדו משכנע, ילדתי זה לא נורא, כל שבכי מבבע מהדלת הסגורה. איזה פלא היא לא עושה לי עניינים, איזה פלא היא כבר לי סופרים שנים. מה הפלא שרוצים אז משתנים, מה הפלא כששרים